במסגרת הקורס לניהול פרויקטים נדרשנו להציג כלי עזר לניהול פרויקט. מערכת המידע שאותה נציג נקראת מערכת קלוק. מפתחי המערכת בעצם מגדירים את מטרת הכלי לניהול הפרויקט, סיומו בלוח הזמנים הנדרש, עמידה ביעדי הפרויקט, באיכות הנדרשת תוך מזעור עלותו והשגת שביעות רצון הלקוח. זאת אומרת, הם שמים עם שתי המשקולות העיקריים של הפרויקט את הזמן והמשימה, כאשר מבחינתם התקציב הוא דבר נתון ולא משתנה. כלי הניהול הוא בעצם המוט המחבר בין שני אותם מדדים עיקריים ומאפשר למנהל הפרויקט לשלוט במשימה. שימוש ובחירה נכונים בכלי ניהול הפרויקט זה משימה חשובה ביותר למנהל הפרויקט. הוא צריך לבחור מערכת אשר תתאים לדרך שבה הוא רגיל או רוצה לנהל את הפרויקט שלו. כמובן ישנן מערכות רבות שנותנות שירותים שונים. שימוש חסר במערכות הביא אותנו לניצולת נמוכה ולאי יכולת לראות את התמונה הגדולה בעצם של הפרויקט. כך שחשוב שיהיה ממשק נוח ופשוט לאותו מנהל פרויקט, כדי שאותה מערכת באמת תביא אותו למצב שבו היא מייעלת את הפרויקט ולא רק מסרבלת אותו מבחינת בירוקרטיה. הרציונל של קלוק אומר שהזמן שלך זה המוצר שלך. זאת אומרת, כל דקה שאתה משקיע עבודה לא מדידה זה כמו לתת את המוצר בחינם. בעצם המוצר שאותו אתה מספק למנהל פרויקט, או אותם שירותים שבהם אתה משתמש בקבלני משנה או בעובדים אשר מממשים לך את מטרות הפרויקט, הם תמיד נמדדים בזמן. השכר שלהם נמדד בזמן, ולכן המערכת הזו רואה את הזמן כמשאב עיקרי בניהול הפרויקט. מנהל הפרויקט חייב לדעת כמה זמן לקחו לו כל הפרויקטים בעבר, מה שיאפשר לו גם להעריך טוב יותר את הפרויקטים העתידיים. זאת אומרת, המערכת הזו לא מלווה אותך רק בפרויקט אחד, תשתמש בה בכמה פרויקטים, היא תיתן לך גם אפשרות, כמו שנראה בהמשך, למדוד את היעילות שלך בין פרויקט לפרויקט וללמוד לעתיד. תוכנת קלוק בעצם מתבססת על טיימר תצוגה ויזואלי של ימים ושעות, ועוד מעט נפרוט בדיוק את כל המדדים שבהם היא עוזרת לך לנהל את הזמן בניהול הפרויקט. תוכל לדעת כמה זמן אתה מבלה בכל משימה, כמה זמן אתה מבזבז עליה במרכאות. הכלי מאפשר לדעת כמה לקחו לך, כמו שאמרנו, פרויקטים בעבר, מאפשר לך להעריך יותר טוב. מבנה הכללי של המערכת, אפשר לראות את חלון הבקרה המרכזי, להתעמק בו בהמשך יותר, כאשר הוא מציג לך כמה חתכים עיקריים של יום מול שעה, זמן מול משימה, זמן מול לקוח, כאשר לקוח זה לאו דווקא אותו מזמין פרויקט. לקוח הוא כל בעל מקצוע שבו אתה בא בממשק וצריך לבקר אותו במהלך הפרויקט, וכמובן התכנון מול ביצוע שהוא הנושא המרכזי שבו מנהל הפרויקט מתעסק. המערכת מאפשרת לך גם לבצע בקרה וקבלת תמונת מצב כל הזמן על ידי מערכת דוחות שאותם נראה בהמשך. שני מסכים העיקריים של הזנת הנתונים של מנהל הפרויקט. מסך ראשון נקרא הגדרת המשימות. במסך זה מנהל הפרויקט מגדיר את שמות המשימות, תחולת המשימות, חשיבות המשימות ועדיפות המשימות. זה הם הגדרות שבהם מנהל הפרויקט צריך להגדיר בעצמו, כדי שהמערכת תדע לתת לו אינדיקציות, חיוויים והתראות לפי הדרך שבה הוא רואה את הנושאים החשובים בפרויקט. המסך השני מתעסק יותר באנשים, הגדרת מנהלי המשימה. זאת אומרת, אתה מגדיר שם את אחראי המשימה. אחרי שהגדרת את שמות המשימות, כמובן במסך הקודם, אתה מחבר את האחראי המשימה למשימה הרלוונטית. ממשקים והתניות, זאת אומרת, אם יש משימות שתלויות אחת בשנייה, או משימות שמתחברות אחת עם השנייה, אז גם כן זו הגדרה שאתה מגדיר למערכת כדי שהיא תדע ליצור לך סנכרון והתאמה ביניהם. לקוחות רלוונטיים, זאת אומרת לאיזה בעלי מקצוע רלוונטיים לכל משימה.
לו"ז בקרת מנהל פרויקט, שזה בעצם מזין את המסך העיקרי שבו אתה מנהל ורואה שהדברים עומדים בלוחות הזמנים שרצית, וכמובן את צבע המשימה, שלפי הצבע אתה מגדיר את החשיבות ואת אופי המשימה. מסך הבקרה, כמו שאנחנו רואים, הוא מסך פשוט, שהוא ברור לכל עין. מלמעלה אתם רואים את הימים, משמאל אתם רואים את השעות. פה רואים לדוגמה משימות בכחול שעומדות בלו"ז, משימות באדום שחורגות מהלוחות הזמנים, ואת כל הממשקים שאותם הגדרנו קודם. ציינו קודם שיש אפשרות למערכת גם לייצר דוחות כדי ליצור תמונת מצב ברורה יותר למנהל הפרויקט. למערכת יש אפשרות ליצור דוחות בכמה חתכים. היא יכולה ליצור לך תמונת מצב לנושא יחיד, לדוגמה, אם אתה רוצה לדעת כמה זמן בפרויקט בזבזת על ישיבות, אתה יכול לחתוך את נושא הישיבות והיא תיתן לך בדיוק את ניתוח הזמנים. אתה יכול לחתוך בין כמה נושאים, לדוגמה היחס בין שעות הפיתוח לשעות התכנון, כדי להשוות בין שני הנושאים וליצור יעילות טובה יותר לעתיד. היא יכולה ליצור לך תמונת מצב לפי בעל תפקיד, זאת אומרת לקחת בן אדם או עובד באותו פרויקט ולמדוד רק אותו ולראות האם הוא באמת יעיל בזמן שלו, כמה זמן הוא מבזבז במרכאות על ביצוע העבודה שלו, ואם זה תואם את מה שתכננתם בתחילת הפרויקט. יש מפת עמידה בלוחות זמנים כמובן, שזו המפה העיקרית שבה משתמש מנהל הפרויקט. הוא יכול לראות את זה בחתך יומי, שבועי, חודשי, כדי לוודא שהוא עומד בלוחות הזמנים. וכמובן תכנון מול ביצוע בהיבט המשימות, שזה גם כן מסך חשוב לאותו מנהל פרויקט. התוכנה היא פשוטה למשתמש, הממשק שלה דומה מאוד ליומן בג'ימייל מי שמשתמש. הכל מתבצע על בסיס גרירה והזנת נתונים פשוטה. המערכת מאפשרת לך גם לשחזר נתונים מהעבר, מפרויקטים שעברו. אין מצב של מחיקה בפרויקט באותה תוכנה, כדי שתמיד תוכל לשחזר ולהחזר נתונים כדי לדעת למדוד אותם. היתרונות והחסרונות המרכזיים של המערכת, אז היתרונות זה קודם כל ההורדה בחינם, שזה יתרון. ממשק נעים ופשוט לשימוש, מאוד מאוד קל לשימוש, אתם יכולים לנסות את זה בהורדה בחינם. יכולת גרירה של פריטים, כמובן, זה אותו ממשק פשוט שלא מצריך אותך להיכנס יותר מדי ולהכיר את המערכת הכל על 3 מסכים. סל המחזור שדיברנו על זה, שזה מאוד חשוב ההיסטוריה כדי ללמוד לעתיד, ושוב, כדי לדעת, לא לאבד נתונים מאותו פרויקט, וממשק דוחות שהוא מאוד מאוד קריא ומאוד מאוד ברור. 3 החסרונות המרכזיים של המערכת, אז העיקרי שביניהם זה שאין לו תמיכה בעברית כרגע. השני זה שאין לו סנכרון עם מערכות נוספות, ועדיין יש המון באגים במערכת. המערכת שאנחנו רואים היא גרסה שנייה ולא גרסה ראשונה, זאת אומרת שהיא מתוקנת ועדיין יש באגים רבים במערכת. בגילוי נאות נגיד שהמערכת הזו היא מאוד פשוטה, היא לא מתאימה לפרויקטים גדולים, היא מתאימה לאנשים שמתחילים כרגע לנהל פרויקטים על בסיס מערכות מידע. המערכת היא פשוטה ולא מורכבת, אבל התכונות שלהם בהתאם. זו מערכת לאנשים שמתחילים לעבוד עם הנושא הזה. וזה הכל. תודה רבה.